אני חושב שהבמפר הוא מדי גבוה, וכל רכב שמגיע ונוסע פה קצת מהר, כל החלק התחתון של הבמפר, של האוטו, משתפשף בפמפר, וממש מסוכן. עוד אף פעם לא ראיתי כל כך הרבה במפרים ברחוב אחד, אני לא יודע. גם היה, מי שנוסע פה כמו מטורף, 70, 80 נוסע, אז אתה שומע את הבום. את הבום הזה. הוא מגיע לו. הבמפר הזה הוא מאיץ את הרכבים לפני הצומת. כי בצומת הזאת עוברים כל הבית ספר כמעט, הרבה ילדים. ושהוא מונע הרבה. גם הוא מאיט אותם, אז הם לא בקפיצה ותמיד הם נוסעים בזה, אז הוא במקום להקפיץ אותו ולרוץ לזה, אז הוא מאיט את ה... עד עכשיו 7 שנים זה בסדר גמור. עושה טוב? לאוטו? לא, לאוטו זה לא עושה טוב. מוסכניק אוהב במפרים? אוהב ולא אוהב. למה אתה מתכוון? אוהב, תשמע, מה זה אוהב? אני לא כל כך אוהב. האנשים באים לפעמים, יש להם מכות מהבמפרים האלה. מכוניות נמוכות, הפגוש הקדמי נפגע, כי אוטו נמוך ונפגע. אם אנשים עולים יותר מהר לבמפר ובמפר גבוה, אז הגן שמן, תורת, יש כאלה מכוניות שהוא נמוך, נפגעים מהגן שמן, אנשים יוצא להם השמן, ממשיכים לנסוע, גומרים מנוע על שטויות. סרן הקדמי נמוך, מכוניות נמוכות, במפר גבוה, עולים את זה קצת יותר מהר. נפגע, סרן הקדמי, משולשים עדינים, יש כאלה שהם מתעקמים. אני בתור רוכב קטנוע, אז יש במפרים שזה בכלל לא עונש. צריך לרדת למהירות ממש 0 בשביל לעלות את הבמפר, אחרת אני מקבל כזאת מכה. תמדדו שניכם ותגידו לי מה המידה. אז דרך 14 ורבע, וכמה צריך להיות המקסימום? בין 6 ל-8 סנטימטר. בין 6 ל-8 סנטימטר, זאת אומרת זה כפול כמעט מהתקן. הוא גם רחב. שימו בן אדם עושה לאט, אין בעיה עם זה. רחב. את הרוחב שלו אנחנו נמדוד, נראה שהוא בתחום המתאים. לגבי הרוחב של הכביש זה הכביש, אין מה למדוד. 4.20. הוא צריך להיות בין 3.5 ל-4 מטר. מה שאני חושב, צריך פשוט להנמיך אותו קצת. אם לא יהיה פה במפר רציני, שינסו פה יותר מהר ויהיה פה בלגן. יש סיבה לזה שעשו פה את הבמפר, פה נדרסה לנו ילדה. אני יודע, פה הם נוסעים מהר. אבל מצד אחד טוב שיש גם במפרים, אבל אם היו בגובה נורמלי, אז בסדר גמור, זה להוריד את המהירות, זה בסדר, סביר. הבמפר הזה הוא טוב מאוד שעשו אותו פה, כי פה היו נוסעים, טסים פה אנשים. שים לב, יש לך עוד במפר שם. אז מוסכניק אוהב במפרים. מה זה אני אגיד? אם אני אגיד שאני אוהב במפרים שאוהב, אז אנשים... כמו תליית אוהב תקי. כן. כן, בסדר.